שלום, בוקר טוב. אני אנסה להציג את הפרספקטיבה המאוד מורכבת של הנוירולוג לסינקופה ובעצם ל-transient loss of consciousness. הנוירולוג, מושא העניין שלו זה הכרה. ואני אתחיל דווקא במובה היסטורית. זה ציור מאוד מפורסם בסן פטריאר בפריז בשנות ה-80 של המאה ה-19. כשמי שניצב פה במרכז זה ז'אן מרטין שרקו, אבי הנוירולוגיה המודרנית, והוא אוחז באישה שלכאורה מתעלפת, הוא מאבדת את ההכרה, בסדר הוא מתאר תיאורים ראשונים, בלנש, זו האישה שהייתה פה, שהתעלפה או היו לה אירועים היסטריים באותה תקופה, בסוף המאה ה-19, ברבע האחרון של המאה ה-19, לא הייתה הבנה מה זה סינקופה, מה ההבדל בין אובדן הכרה לסינקופה, אבל שרקו ראה הרבה מקרים כאלה, והוא ראה בהם הפרעות פונקציונליות של המוח, לא הייתה אז הבנה לגבי לחץ דם, היפופרפוזיה, הפרעות קרדיאליות, אבל אפשר לומר שזהו ראשיתו של העניין המודרני בתופעה של אובדן הכרה. כשאנחנו מדברים על disorders of consciousness, ברור לנו שמה שחשוב לנו לגבי סינקופה, זה שאנחנו מדברים על אובדן הכרה קצר עם fast recovery. אנחנו לא מדברים על הפרעות בהכרה, הפרעות ממושכות, כאלה שנגרמות בגלל המחלה מבנית של המוח. ומה אנחנו מאבדים בסינקופן? כן, אנחנו מאבדים את ההכרה. ומה היא הכרה? הכרה זו אותה מערכת מוחית מסועפת, רשת מסועפת, זה הסובסטרט הפיזי שלה, שמאפשר לנו את עולם החוויות שלנו, כשאנחנו כסובייקטים ניצבים וחווים את החוויות האלה. זוהי רשת לפיזור אינפורמציה ולחלוקת אינפורמציה, שכדי שהיא תיווצר, צריכה להיות ריבוי אנפין, צריכה להיות מורכבות עצומה, בפעילות המוחית, דפוס מאוד מורכב של הפעלה מוחית. באדם הקונשס יש הפעלה של רשת טמפורו פרייטו פרונטלית. כשאדם מחוסר הכרה יש הפעלה מאוד מוגבלת של חלקים של הרשת הזו במוח. וכשאנחנו בוחנים את המטאבוליזם המוחי בעת הכרה ובעת חוסר הכרה על ידי גלוקוז מסומן, אנחנו נמצא שהפעלה של ההכרה דורשת צריכה הכי גבוהה של אנרגיה, כאן בעמודה השמאלית. תשבו את זה למצבים שונים של חוסר הכרה, כן, יש ירידה דרמטית בצריכת האנרגיה של המוח. אם נדבר במושגים של זרימת דם, אז המוח הרגיל צריך 50 מיליליטר של דם בדקה לכל 100 גרם של רקמת מוח. כשאנחנו נופלים ל-30 או 25 מיליליטר של דם לדקה, אנחנו מאבדים הכרה. כשאנחנו מגיעים ל-8 עד 10 מיליליטר, דם ל-100 גרם רקמת מוח בדקה, יש נזק מבני בלתי הפיך של המוח, בעיקר של קליפת המוח. אם כן, כדי לקיים הכרה, צריך, יש תביעה אנרגטית גדולה מאוד במוח. אם כן, כל הפרעה קלה בפרפוזיה תוביל אם כן לאובדן הכרה. אנחנו עושים כמובן את ההבדלה בין צורות שונות, בין מחלות שונות שמחכות סינקופה, שמאוד חשובות לנוירולוג, כמו צורות של מיגרנה, כמו panic disorder, אנחנו נדבר בהמשך על האספקטים הפסיכיאטריים של, כיוון שאין לנו פסיכיאטר היום בפאנל, אז אני אתול על עצמי גם את הכובע של פסיכיאטר ואציג את האספקטים הפסיכיאטריים של אירועים של אובדן הכרה וגם של סינקופה. כשעובדים על סינקופה, ברור שהקטגוריה הכי חשובה מבחינת הסיכון שלה זה cardiac arrhythmia. זה גם הנוירולוג לא שוכח. אבל הצורות היותר שכיחות הן דווקא neuromediated reflex, micturition, cuff syncope, post valsalva וכמובן orthostatic hypotension. זה חשוב לנוירולוג משום שהוא בהמשך רואה את המערכת האוטונומית כמושא לעניין שלו ועל זה אני גם אדבר. כן, סינקופה זה כמובן סימפטום ולא הבחנה וההפרעה היא global hyperperfusion של המוח. ה-CBF נקבע על ידי ה-cerebral pressure, זאת אומרת הלחץ הדם שנכנס אל המוח, חלקי הרזיסטנס של כלי הדם המוחיים, הרזיסטנס הזה מושפע על ידי גורמים שונים, למשל ריכוז הפחמן הדו-חמצני, די שנעשה היפרוונטילציה, נגרום לאלקלוזיס רספירטורית, נוריד את לחץ הפחמן הדו-חמצני, ואנחנו משנים מאוד את ה-cerebral resistance באופן שה-CBF קטן, וזה יכול להוביל אפילו לאובדן הכרה. כן, זו החלוקה שאתם כבר מכירים, אני לא אעבור עליה, מה שמעניין את הנוירולוג זה במידה מסוימת ה-neurally mediated syncope, ה-orthostatic hypotension, בעיקר בהיבט של אי-ספיקה אוטונומית, גם על זה אני אדבר בהמשך. אנחנו מפעילים בבית החולים הזה מודל ייחודי, שמי שיזם אותו זה דווקא דוקטור קזצקר, ועל כך מגיע לו תודה, והוא רתם אותי לעניין הזה, ואני אסיר תודה לו, משום שבזמן שאנחנו עובדים ביחד,
גם, גם למדתי, אבל גם לימדתי, ולמדתי הרבה על סינקופה. סינקופה מימיקס, מעניינים בהחלט את הנוירולוג, כל אחד מהם יכול להחביא הבחנה נוירולוגית שהיא חשובה לנו, מ-TIA ועד צורות לא רגילות של מיגרנה, שעליהם אני אדבר, וטברו בסלר אינסופישנסי, וכמובן מחלות פרקוסיות, על זה נדבר בהרצאה אחרת. ואנחנו לא שוכחים כמובן את המורטליטי המשמעותי שכרוך בסיבות הקרדיוגניות של סינקופה. אז אני אתחיל דווקא במשהו שנראה לכם אזוטרי, ולגמרי לא אזוטרי, דווקא סינקופה במיגרנה. אז מסתבר שסינקופה, ה-lifetime prevalence של סינקופה ממיגרנה, גבוה בהרבה מזה של האוכלוסייה הכללית, בשיעורים מאוד, מאוד גבוהים. עד כדי 50% מהמיגרנות הם יחוו אירוע סינקופלי כנגד אנשים שאינם סובלים ממיגרנה, ויהיה להם מידה כזו ואחרת של orthostatic intolerance. כלי הדם המוחיים של המיגרנות הם נמצאים בטווח תנודות בלתי רגיל, בהשפעת התקפי המיגרנוטים, הארוכים המוחיים רגישים מאוד לניטריק אוקסייד, הם עושים בקלות רבה מאוד סינקופה ויש להם אי סבילות לעמידה. יש גם צורות של מיגרנה שהן צורות סינקופליות לכל דבר. במחקר הזה, למשל, גייסו 250 חולים שמתוכם שהיו להם אירועים של סינקופה, ול-120 מהם היו כאבי ראש משמעותיים שמקיימים קריטריונים למיגרנה. הסינקופה בדרך כלל הייתה אז יותר ממושכת, אבל היא הייתה סינקופה לכל דבר ועניין, ובחלק מהחולים האלה היה ירידה משמעותית של לחץ דם. אנחנו שנים בקלסיפיקציה של מיגרנה, מכירים צורה של מיגרנה בזילרית, מיגרנה שבה יש לפחות, אנחנו דורשים שיהיו לפחות שני מרכיבים באווה, לפעמים גם תוך כדי התקף המיגרנוטי, שהם מרכיבים טיפוסיים לפגיעה ברמת גזע המוח. דיזרטריה, סחרחורת אמיתית ואובדן הכרה. ואנחנו יודעים גם על ריסק פקטורס לגבי האפשרות של מיגרנה, של סינקופה בחולים מיגרנוטיים. מחקר הזה מטיוואן, 1,590 חולים שהיו מאובחנים עם מיגרנה גויסו, ולפחות ל-111 מהם, 7%, היה לפחות התקף אירוע אחד של סינקופה במשך שנה, והם בדקו את הריסק פקטורס שמעלים את הסיכון לסינקופה, ומצאו שמשקל נמוך, צריכת יתר של תה, סכרת ומיגרנה עם אורה, דווקא מיגרנה עם אורה, היו במתאם גבוה, היו גורמי סיכון משמעותיים להופעה של סינקופה. את השיעור הכי גדול בסינקופה לא קיבלתי בבית החולים. קיבלתי דווקא אצלי בבית. כשילד בן 9, שהוא במקרה הבן שלי, היום סטודנט למתמטיקה באוניברסיטה העברית, התעלף, וכשהוא התעלף היו לו תנועות פרקוסיות קצרות. ואז הוא הובאה לבית חולים, הבדיקה הנוירולוגית הייתה תקינה, והדמיה של המוח הייתה תקינה, ועשו לו EEG. וב-EEG, מי שמכיר EEG, היה היפוך פאזה, הייתה פעילות אינטרקטלית ברורה מאוד, טמפורלית שמאלית. אני לבדי חשבתי שזה אירוע של אפילפסיה, לא מוסבר, בהמשך בוצע MRI, MRI היה תקין, הוא התחיל לקבל טגרטול והאירועים האלה נעלמו. אבל מה? כל אימת שהוא היה נתקף במחלת חום, היה לו אירוע בלבולי והתמידו אירועים סינקופליים, יותר קלים, תחת טיפול בטגרטול. לימים הוא הפך לספורטאי וחלק מהכניסה לנבחרת הספורט שבה הוא השתתף, של הוקי, היה לעשות EKG, וב-EKG הייתה תמונה של RBBB ולמעשה של QT ארוך. והוא היה במעקב של קרדיולוג ילדים שסבר שהכל בסדר, עשה לו אקו לב ואקו לב במאמץ, והכל לכאורה היה טוב ותקין ושפיר, עד שבגיל 15 הוא עשה אירוע של VT-VF, מאושפז בבית החולים, ומכאן, אחרי שבוע שהוא היה בקומה, הוא חזר להכרה מלאה, והושתל קוצב ודפיברילטור, ובסופו של דבר ההבחנה הייתה של long QT 2. אנחנו נוטים לראות מקרים טהורים של סינקופה, וננסים לבדל אותם, אבל המציאות, גם במרפאת סינקופה שלנו, שאנחנו רואים מקרים מעורבים, אנחנו רואים גם מקרים שהם תוצאה של חרדה, גם מקרים קרדיוגני, גם שילוב של פרקוס עם מחלה קרדיאלית. העולם האמיתי הוא לא עולם שבו יש הבחנות טהורות, הוא עולם שבו יש ריבוי אנפין, שבו יש מורכבות. אז אם כן, ב-Long QT Syndrome, אני לא יודע אם אתם יודעים את זה, אבל פרקוסים מאוד שכיחים, בעיקר ב-Long QT 2, עד כדי חצי מהילדים והמתבגרים שיש להם Long QT 2, תהיה להם מחלה פרקוסית. והמחלות הפרקוסיות האלה גם שכיחות ב-Long QT 1 ו-Long QT 3.
וכשבוחנים את הפרקוסים בלונג QT2, יש להם גם אירועים סינקופליים בגלל VTVF, ויש להם גם אירועים פרקוסיים שיכולים להתפתח אחרי זה ל-VTVF, יש להם לא פעם VTVF ואירוע פרקוסי בעקבותיו, והם רגישים מאוד לקול, והם רגישים מאוד לעליית חום. וכשבוחנים את זה במודל חיה, זה מודל של דרוזופילה, שבה הכניסו את המוטציה בתעלת השלגן, האתר גו גו, מוצאים שהתעלה הזו מאוד חשובה, היא נוירופרוטקטיבית למוח, היא מגינה על נוירונים במצבים של חום גבוה. כשמעלים את הטמפרטורה של הסביבה, הזבובים מפתחים מעין פרקוס ומשתתקים. לאמור, התעלה הזאת נמצאת גם בלב וגורמת, אם כן, להערכת QT ולהגדלת הסיכון, סיכון לאריתמיה קטלנית, מצד אחד, ומצד שני, היא מגדילה את הסיכוי בגלל הפגיעה ברפולריזציה של נוירונים להופעה של מחלה פרקוסית. הנה לכם, אסוציאציה לא רגילה, גם סינקופה, אבל גם פרקוסים באותו חולה. וכשהדברים האלה נבדקו על ה-coexistence בין סינקופה לאפילפסיה, אז הסתבר שאם אנחנו, זה מחקר שנקרא overlap between epilepsy and syncope study, שפורסם בשנים האחרונות, אז כשאנחנו בודקים את הצורות השונות של סינקופה בהקשר של אפילפסיה, אז הסתבר שב-40% מהחולים שיש להם drug resistance epilepsy, יש להם אירועים סינקופליים. זאת אומרת, אנשים עם מחלה פרקוסית, יש להם סיכון הרבה יותר גדול לפתח סינקופה. הדברים האלה הולכים ביחד, וזה מראה לנו משהו לגבי המהות של העולם הזה, הקומפלקסיטי, המורכבות של ההבחנה, כשיש יותר מהבחנה אחת לאותו חולה. כמובן שהדיאגנוסטיק אובג'קטיב שלנו, ליצור הבחנות טהורות, אבל הרבה פעמים המציאות היא מציאות של מורכבות, וכדי לפשט את זה אנחנו עושים כמובן בדיקות שונות, ואנחנו עושים מוניטורינג וקרדיאק אימג'ינג, וגם ברור נוירולוגי, ואת השקף הזה אתם כמובן מכירים. אנחנו מנסים לבדל בין transient loss of consciousness, שזה לא סינקופה, לבין סינקופה לצורותיה השונות. מקרה נוסף שאני רוצה להראות לכם, זה מקרה שלקוח מהמרפאה שלנו. מדובר באישה בת 27, שהיו לה אירועים חוזרים של סינקופה, וטיל טסט היה מאוד סוגסטיבי לפוץ, כשהייתה נעמדת, דופק השכיבה שלה היה 70-80, כשהייתה נעמדת תוך שניות בודדות, היא הייתה מקפיצה את הדופק ל-130, ואם היא הייתה עומדת יותר מכמה דקות, היא הייתה גם מורידה את לחץ הדם, ובהחלט מתעלפת. ואז היא קיבלה הנחיה למה היא צריכה לעשות, יותר רע לזה, תרגילים שונים שהמטרה שלהם היא להגדיל את הסבילות לסינקופה ומינון אמור של המטופרולול, אבל האירועים האלה המשיכו לקרות, אולי בתדירות יותר נמוכה, אבל הם בהחלט המשיכו לקרות, והם קרו בעיקר כשהחולה הייתה יוצאת מחוץ לביתה. הם לא קרו בסביבה של הבית. ושוב, העיקרון הבסיסי של סינקופה שכבר הודגש, של בירור של סינקופה שכבר הודגש פה, זה נטילה מאוד מדוקדקת, הייתי אומר טרחנית, של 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 סיפור של החולה, של אלמנטים בסיפור של החולה. אתה צריך לשוב ולשאול את החולה ואת בני המשפחה שלו ואת החברים ואת הידידים שלו, ושוב אותו ולדלות כל פרט של אינפורמציה. אתה צריך לתת לחולה לדבר ואתה צריך להקשיב. משהו שקשה מאוד לעשות היום, אבל צריך לעשות. ואז הסתבר שלפני שהייתה מתעלפת, היו לה פלפיטציות, הייתה לה עזעה, היה לה טרמו, הייתה לה תחושה של השתנקות, שהיא לא יכולה לנשום, הייתה לה בחילה, הייתה לה סחרחורת, והייתה לה פריסטזיות בארבעת הגפיים, ותחושה של איום קיומי, פחד למות, הרגשה שהיא הולכת למות. זה מזכיר לכם משהו? אם כן, מה? סליחה? פאניק אטאק. בדיוק. הנוירולוג, הקרדיולוג וכל מי שעובד במרפאת סינקופה צריך להיות לדעת את הקריטריונים לפאניק דיזורדר, את עשרה ויותר קריטריונים, אותם ביטויים של פאניק דיזורדר, שהרבה מהם יש לנו גם בחולים קרדיאליים, והרבה מהם יש לנו גם בחולים שבאים לאשפוז נוירולוגי. הרעד, ההזעה, תחושה של פלפיטציות, לחץ בחזה, בחילה, הרגשה של light-headedness, תחושה של קר לי, יוחם לי, או היעדר תחושה בפריפריה או פריסטזיות, כל אלה הם
קריטריוני לפאניק דיזורדר. וכשהיא קיבלה טיפול מתאים באגורפוביה שלה, כי ביסוד הפאניקה שלה הייתה יציאה מחוץ לבית, למקום הלא בטוח הזה של הסביבה שמחוץ לבית, אז מצבה השתפר מאוד והאירועים הסינקופליים האלה פסקו. כן, כשבודקים panic symptoms ב-transient loss of consciousness, מוצאים ולוקחים בעיקר חולים שאנחנו יודעים שיש להם pseudo-seizures, אין להם התקפי פרקוס אמיתיים, הם מתייצגים עם פרקוס לא אורגני, אבל לוקחים גם חולים עם אפילפסיה וסינקופה, כפי שנעשה במחקר הזה של רולינג וחבריו, אז מוצאים שאחוז, 92% מחולים עם pseudo-seizures, יש להם סימפטומים כאלה ואחרים, סימפטום אחד ואף יותר של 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 panic disorder. וכשמסתכלים על זה כאן באופן גרפי, אז אנחנו רואים סימפטומים של panic הסוגים השונים של panic disorder symptoms ב-pseudo seizures, אבל גם באפילפסיה וכמובן בסינקופה. מה זה בא לומר לנו? שההופעה של הסימפטומים האלה יכולה לכוון אותנו להבחנה של החולה, ושהיא שכיחה יותר באמת בפסאודו סיז'רס. וכל זה למה? כל זה נובע מהסמיכות של מרכזים במוח שעושים בקרה אוטונומית, ההיפוטלמוס, בעיקר האינסולה, ואותם מרכיבים הם מרכיבי יסוד במעגל של פפס, באותה מערכת לימבית שמשרה את הרגשות שלנו. כן, יש חיבור ישיר בין מערכות ששולטות על רגשות למערכות שעושות בקרה אוטונומית בהיפוטלמוס האחורי ובאינסולה. שוב, הדברים שחשובים גם לנוירולוג זה בדיקה פיזיקלית טובה וגם בדיקה נוירולוגית ושמיעת הסיפור של החולה. מרכיבים שונים בהבחנה שיכולים להגדיל את הסיכוי להבחנה, אז המרכיב החשוב ביותר הוא הסיפור, ומרכיבים נוספים כמובן זה ניטור קרדיאלי וטילט אפ טסט, למרות שעל זה יש, זה עניין ששנוי במחלוקת. מבחינת הנוירולוג, ה-EEG, הדופלר טרנסקרניאלי, בדיקות הולכה עצבית ובירור אוטונומי הם היסודות של ההבחנה היותר, של העיבוד היותר מאוחר. זה אני כבר דיברו ואני לא אחזור על זה, וגם על זה אני לא רוצה לדבר. כן, אנחנו נמשיך קדימה. כן, כשאנחנו מבררים את החולים עם סינקופה, חשוב לנו מאוד להגדיר את הקבוצה שיש לה אורתוסטטיק היפוטנשן ושצריכה בירור אוטונומי. ודיסאוטונומיה יכולה לקרות בשני קונטקסטים עיקריים שאנחנו מבינים אותם היום. האחד הוא של מחלות של מערכת הצבים המרכזית, בעיקר אלפא-סינוקלאופתיות, אני אדבר עליהן בקצרה, והשנייה זה דיסאוטונומיה שנובעת מפגיעה במערכת הצבים הפריפרית, ואז יש צורות שונות של פגיעה במערכת הצבים הפריפרית. צורה חריפה מאוד שמתנהגת כמו גיאן ברה, או צורה סובקוטית, שיכולה להיות גיאן ברה-לייק או פרנופלסטית, או אוטואימונית, בצורה יותר ארוכה של נוירופתיה אוטונומית, למשל בסכרת, למשל במחלת פברי, למשל באמילואידוזיס, ובמחלות רבות נוספות שאני לא ארחיב עליהן את הדיבור. ואז אנחנו יכולים לקבל דפוס של פגיעה סימפתטית עם יותר אוטוסטטיק היפוטנשן, ודפוס של פגיעה יותר פרסימפתטית עם יותר יובש בפה, עם הפרעה בתפקוד מיני, עם הפרעות בתנועת מערכת העיכול, עצירות קשה מאוד, פסאודו אינטסטינל אובסטרקשן או אינטסטינל אובסטרקשן, וזה בעצם הדבר העיקרי. יש המון מחלות שגורמות לפגיעה במערכת העצבים האוטונומית ברמה של נוירופתיה אוטונומית, ואני אזכיר כמה מהם, למשל האוטונומיק נוירופתי בהקשר של HIV, למשל סכרת שכל כך שכיחה, למשל מחלות מיטוכונדריאליות, השפזנו בשנים האחרונות כמה חולים עם מנג'י, תסמונת אוטונומית עם פגיעה במערכת העצבים האוטונומית שגורמת לפגיעה קשה בתנועתיות של המעי הגס. למשל, immune disorders שגורמים ל-anti-U associated paraneoplastic, autonomic ו-sensory neuropathy, ואני מזכיר רק כמה, וגם מחלות תורשתיות. יש שש או שבע צורות של דני בראון, hereditary sensory neuropathy, בחלקם יש גם פגיעה אוטונומית. מה שכולכם מכירים כריילי דייל סינדרום, תסמונת ששכיחה ביהודים אשכנזים, זה acquired sensory ו-autonomic neuropathy. התקדמות חשובה בתחום הזה בשנים האחרונות קרתה במאיו קליניק, בעשור ראשון של המאה הנוכחית, כאשר ונדה לנון ממאיו קליניק אפיינה נוגדנים כנגד גנגליוניק אצטילקולין רצפטור. מדובר ברצפטורים שקיימים בגנגליה האוטונומיים, ושהנוגדנים האלה חלקם הם blocking antibodies, פוגעים קשות בתפקוד האוטונומי
גורמים להפרעה קשה בתנועתיות של המעי, לאירועים חוזרים של אורתוסטטיק היפוטנשן, והיא כשהיא בדקה במאמר סמינלי שפורסם בניו אינגלנד ג'ורנל אוף מדיסין, היא מצאה את הנוגדנים האלה באידיופתיק אוטונומיק נוירופתי ופרנאופלסטיק אוטונומיק נוירופתי, אבל גם בפוץ. אנחנו יודעים היום שעד בין 10% ל-29% מחולים עם פוסט אורתוסטטיק טכיקרדיה סינדרום, יש להם נוגדנים לגנגליוניק אצטילקולין רצפטור. והיא מצאה גם שיש מתאם בין הטייטר של הנוגדנים האלה למידת ההפרעה האוטונומית על כל המרכיבים שלה. וכשאנחנו מטפלים היום בטיפולים שבאים לשנות את המערכת החיסונית באמצעות IVIG פלזמה פרזיס, אנחנו למעשה יכולים לשנות את הגורל של חלק מהחולים האלה. ובשנים האחרונות אנחנו הבחנו 3 חולים כאלה עם נוגדנים לגנגליוניק רצפטור, נוגדנים לגנגליוניק אצטילקולין רצפטור, שהייתה להם אי ספיקה אוטונומית. להבדיל מהפגיעות העצביות הפריפריות, אנחנו מכירים היום קבוצה גדולה מאוד של חולים שמפתחים אי ספיקה אוטונומית ואירועים חוזרים של סינקופה שהם משנים לפגיעה במערכת העצבים המרכזית, ולפעמים במשולב מערכת העצבים המרכזית ומערכת העצבים האוטונומית. אם כן, האלפא סינוקלאופתיז, שבתוכם אנחנו יכולים להכניס את מחלת פרקינסון, מולטי סיסטם אטרופי ופיור אוטונומיק פיילר ודיפיוז לוי בודי דיזיז, זה לא מחלה זניחה. 1% עד 2% מהאוכלוסייה מעל גיל 65 יסבלו מחלת פרקינסון. 0.7% מהאוכלוסייה מעל גיל 65 יסבלו מדיפיוז לוי בודי דיזיז. בכל יום נתון, אם אני אסייר במחלקות הפנימיות, אני אמצא חולה אחד או שניים עם דיפיוז לוי בודי דיזיז, שהפנימאים לא מכירים אותם. אבל הם אנשים שנופלים הרבה, שעושים הרבה מאוד אירועים סינקופליים, ושהם לא מטופלים טוב, והבעיה שלהם לא מזוהה היטב. כן, אלפא סינוקלואין, כאן בצביעה באימונו-היסטוכימיה, הוא חלבון שנמצא ברמת האקסונים, מייצב טובולין, הוא מאפשר את ההיווצרות של מיקרו-טובולין, אבל הוא גם מאפשר את ההצטמדות של סינפטיק וסלס, לטרמינל הפרסינפטי, והוא יכול להתאגד בצורה לא תקינה, להתפלמר, לעבור פולימריזציה בצורה לא תקינה. כשזה קורה, הוא פוגע בתפקוד המיטוכונדריאלי של נוירונים, הוא פוגע בפרוטאוזום, הוא פוגע בפרוטאוליזה התקינה של חלבונים שצריכים לעבור קטבוליזם, והוא מתאסף איפה? גם בגנגליה האוטונומית, וגורם גורם משמעותי לאיסטיקה אוטונומית ממקור מרכזי. הנה לכם דוגמה של חולה שהגיע אלינו למרפאה, בן 71, מאחד הקיבוצים באזור, עם היסטוריה של יתר לחץ דם וסכרת, ומייל קרוניק קידני פיילר, שפיתח אירועים של סחרחורת ולייט-הדדנס כשהוא היה עומד. זה היה הרבה יותר גרוע אחרי ארוחות ובמצבים של חשיפה למזג אוויר חם, ואחרי אימון, והחולה הזה סבל גם urinary urgency, frequency ו-sexual dysfunction, והיו לו אירועים חוזרים של סינקופה ממושכים, כשהבדיקה הנוירולוגית הייתה תקינה, וכשבדקנו את לחץ הדם שלו לאורך 24 שעות, עשינו הבחנה ברורה של אורתוסטטיק היפוטנשן שהיה תלוי תנוחה. וזה ה-MRI שלו, MRI הטיפוסי שאנחנו מכירים בחולים שיש להם מולטי-סיסטם אטרופי, זו מחלה נוירולוגית. היא יחסית די נדירה, היא גם סינוקלופתיה, היא פוגעת גם במוחון, גם בגרעיני הבסיס וגם בגנגליה האוטונומית. וכאן יש את הסימן הטיפוסי, ה-hot band sign, סימן הכיכר, אם תרצו צלב של כיכר לחם, של לחמניה, שמופיע בפונס, סיגנל לא תקין בפונס, שהוא אופייני למחלה הזאת, אבל כאן אולי אי אפשר לראות, אבל גם סיגנל לא תקין בפוטמן, בחלק של גרעיני הבסיס דו צדדי. איש הזה פיתח צורה מאוד קשה של אורתוסטטיק היפוטנשן, שגם קוצב וגם טיפול תרופתי לא מונע לחלוטין את האירועים הסינקופליים. במקרים האלה יש לנו הבחנה מבדלת ברורה בין מחלת פרקינסון, דיפיוז לוי בודי דיזיז, שמסתמן גם עם הפרעות באינטלקט, דמויות אלצהיימר, ופיור אוטונומיק פיילר. אותם חולים שלאורך שנים, כל מה שיש להם זה פיור אוטונומיק פיילר בגלל סינוקלופתיה. ואחרי 7-10 שנים של אילפון, הם יפתחו מחלה אקסטרה פירמידלית משמעותית. את הטיפולים, אני רק אומר שהטיפולים במחלת פרקינסון וגם בדיפיוז לוי בודי דיזיז, באותה אלפא סינוקלופתיה מרכזית שיש לאותם חולים גם אירועים סינקופליים, הטיפולים הם טיפולים פיזיקליים, גרביים גבוהות, שינוי בהרגלים,
השכבת החולה יותר גבוה בלילה כדי להקטין את הגירוי של הבארוצפטורים, מתן של גוטרון, של מיידוג'רין כווזוקונסטריקטור, מתן של קפאין, של אטומקסטין, שהוא נורפינפרין רילאפטיק אינהיביטור, אנחנו משתמשים בו גם בהפרעות קשב, וטיפולים נוספים כמו יואיבין, שהוא אלפא 2 אנטגוניסט, ודומפרידון אפומורפין, זה עדיין בשלב ניסוי. אוטונומיק טסט, זה עניין מובהק של נוירולוג, אנחנו, כל מה שצבוע כאן בירוק זה דברים שאנחנו יכולים לעשות במוסד שלנו ועושים, כולל heart rate variability, כולל valsalva ratio, כולל יחס 30-15, כולל כמובן טילטס שנעשה במוסד שלנו, sympathetic skin response שאנחנו מבצעים, וככלי עזר נוסף אנחנו עושים היום quantitative sensory testing. למה זה חשוב? זו מערכת ממוחשבת שעוזרת לנו להעריך סף לחום וקור. הרבה מאוד מהחולים שסובלים מאיסטיקה אוטונומית ויש להם פגיעה בעצבים סימפתטיים ופרסימפתטיים, יש להם פגיעה תחושתית. הרבה פעמים לא ניתן לאפיין את ההפרעה התחושתית הזו בבדיקות הולכה קונבנציונליות, והבדיקה היחידה שחושפת את ההפרעה היא quantitative sensory testing. ובהמשך יש בדיקות נוספות כמו ביופסיית עור וצביעה של C-fibers. אני אדלג על זה ואני רק אגיע למקרה האחרון ולסוף ההרצאה שלי. ההיסטוריה מאוד חשובה, אמרנו, לקיחת אנמנזה מדויקת היא מה שמאפשרת לנו לעשות הבחנה של סינקופה. אז מה לגבי המקרה הזה? כן, הוא מקרה בין 3,300 שנה, אבל האם אנחנו יכולים לעשות הבחנה של סינקופה במקרה הזה? האם יש לנו מספיק נתונים במקרה הזה לעשות הבחנה של סינקופה? כן, מהו המקרה הזה? הוא לקוח ממלכים, פרק ד', וכתוב שם כהי לישנה. והיגדל הילד, זה בנה של אישה משונם, והיגדל הילד והיה יום, ויצא לאביו ולקוצרים, זה זמן קצירת העומר, זמן שיש, שחם מאוד בחוץ ויש הרבה מאוד תאורה, ויאמר אל אביו, ראשי, ראשי! הילד צעק לפתע, תפס את ראשו וצעק, ראשי, ראשי! ויאמר לנער, האבא, מרסאהו אל אמו, ויסאהו ויביאהו אל אמו, וישב על ברכיה עד הצהריים וימות. מה היה לו? יש לנו מספיק אנמנזה? אולי, תכף נדבר על זה. יש לנו בדיקות עזר? לא, זה מקרה בין 3,300 שנה. אז מה היה לו? מה הסיבה לסינקופה בילד הזה? אז הוא יצא אל הקוצרים, כשאתה קוצר את הקציר, אתה מגדיל את הסיכוי ל-hay fever, נכון? אבל לא מתואר כאן קוצר נשימה, שהיה מתפתח לא זמן, אלא לפתע אירוע אפופלקטי שבו הילד אוחז את ראשו. ומתי אנחנו אוחזים את ראשנו וקוראים ראשי ראשי? כשיש לנו סחרחורת? כשיש לנו light-headedness? כשכואב לנו הראש? כנראה שהאמירה הזאת ביטאה כאב פתאומי, לא סחרחורת, אלא כאב פתאומי גדול מאוד, כך אני מבין את הטקסט. והוא ישב על ברכיה והוא מת. ואז יש פרשה של הצלה ניסית שהיא שיעור מופתי בנוירולוגיה בסיסית. פנו לאלישע הנביא, שהיה עושה ניסים ורופא בתקופתו, והוא שלח את השוליה של הוגי חזי, ומה עשה גי חזי? הוא לקח את המשענת, הוא לקח מקל ולחץ את הפנים של הזה, הוא ניסה לעורר כאב. הוא עושה מה שכל נוירולוג טוב צריך לעשות, ליצור גירוי מספיק חריף כדי לקבל תגובה. ומה הייתה המסקנה שלו? הוא שם את המשענת ואין קול ואין קשב, אין תגובה. בעצם הנער לא הגיב לגירוי, הנער הזה היה לכאורה בקומה. בסופו של דבר יש סיפור של החייאה של הנביא אלישע, והנער הזה מתעורר לחיים, הוא מתעטש 7 פעמים, ויזורר הנער עד 7 פעמים, והוא פוקח את עיניו וחוזר לקרה. מה היה לו? זה מקרה לכאורה של סינקופה, אבל בעצם לא היה fast recovery, נכון? זה מקרה יותר של אובדן הכרה, ממושך. מזה אני לומד משום שהוא ישב עד הצהריים, הוא ישב שעות רבות על ברכיה של אמו, והוא מת, לכאורה מת, הוא איבד את ההכרה. אז זה לא מקרה של סינקופה. זה גם לא transient loss of consciousness, זה loss of consciousness. מה קדם לאירוע? שוב, כל בירור של סינקופה, מה קדם לאירוע? זה, הוא אחז את ראשו, כאב לו הראש בעוצמה מאוד גדולה. מה יכול לגרום לכאב ראש כל כך קשה ולאובדן הכרה? אז זה יכול להיות סאב-ארכנואיד המוריג', כן? זה יכול להיות מיגרנה, מיגרנה בזילרית, זה יכול להיות מיגרלפסיה, מיגרנה יחד עם אפילפסיה, אבל לא מתואר שהוא פרקס. מכל הדברים האלה אני למד, והוא לכאורה חזר להכרה. אז או שהיה לה סאב-ארכנואיד המוריג', או שהיה לו פשוט מיגרנה בגלל חשיפת יתר לאור, מיגרנה בזילרית, זה לא סינקופה. יותר מזה אנחנו לא נוכל לומר, משום שלא נוכל לבצע לו עיבוד ראוי. תודה.